Shalom tamidim. Baruchim habaim. Ya'el, has shalom lach? Ein li shalom. Ma lach? Ani hola. He hola. He hola. He hola. Hu hole. Hu hole. Hu hole. Hem holim. Hem holim. Henna holot. Henna holot. Hayalda hola. Hayalda hola. Ani hola. Natan, ma lecha? Ani hole. Anachnu holim. Ze lo tov. Devora, ha'at hola? Eineni hola. Rivka, ha'at hola? Eineni hola. Kalev, ha'ata hole? Eineni hole. Tov, hallelujah. Ma lach, Ya'el? Ani ayefa. He ayefa. He ayefa. He ayefa. Hu ayef. Hu ayef. Hu ayef. Hu ayef. Hu ayef. Hem ayefim. Hem ayefim. Hem ayefim. Hem ayefim. Hem ayefim. Henna ayefot. Henna ayefot. Ha'ish ayef. Ha'ish ayef. Ha'isha ayefa. Ha'isha ayefa. Ma lach, Ya'el? Ani ayefa. Natan, ma lecha? Ani ayef. Ma lachem? Anachnu ayefim. Kumu. Netzea hachutza. Rutsu, rutsu, rutsu. Imdu, imdu. Navoa el habayit. Navoa el habayit. Hamlo. Hamlo. Hamla. Hamla. Hamlo. Hamlo.
חם לי. חם לי. חם לי. חם לי. הזכרתם כי נתתי עליכם עבודת בית? מה זה עבודת בית? עבודת בית. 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 הביטו אל שיעור 28 ואל שיעור 29. כתבו את כל ספר יונה. כתבו את כל ספר יונה. קראו בספר בראשית. קראו בספר בראשית. כלב. פרק א'? לא, כל הספר. כל ספר בראשית. דבורה. אכל הכלב את עבודת ביתי. באמת? הדיברת אמת? אמת, אמת. רבקה, מה לך? למה את בוכה? עבודת הבית הזו קשה מאוד. מה אמרת? עבודת הבית הזאת קשה מאוד. זה קשה. קשה. זה קל. קל. קשה. קל. קשה. קל. ספר קשה. ספר קשה. ספר קל. ספר קל. ספר קשה. ספר קשה. ספר קל. ספר קל. עבודת בית קשה. עבודת בית קשה. עבודת בית קלה. עבודת בית קלה. עבודת הבית הזאת קשה מאוד. אולי אמת. עתה עבודת הבית קלה. דבורה? קר לי. קר לו. קר לו. קר לך. קר לך. קר לי. קר לי. קר לי.
טוב, עשיתי. נתן. אלא חנה להסך את רגלי? לך. כלב, קום. לך אל החלון. זאת הדלת. יפה, אל החלון. שלח את ידך. שלח את ידך. שלח את ידך. טוב. קח את האבן. יפה. הווה לי את האבן. הווה לי את האבן. טוב. שוב אל הכיסא. רבקה, קומי. לכי אל הדלת. טוב. געי בדלת. טוב. לכי אל הלוח. לכי אל הלוח. זה החלון. לכי אל הלוח. טוב. געי בקרקע. געי בקרקע. עיי הקרקע. הקרקע תחת רגלייך. טוב, טוב. געי בקרקע. יפה, קומי. שובי אל הכיסא. נתן, פתח את הדלת, בוא. שוב אל הכיסא. טוב. דבורה, קומי. שלחי את ידך. שלחי את ידך. שלחי את ידך. יפה. קחי את הפרי אשר לפני החלון. טוב. הביאי לי את הפרי. טוב. שובי אל הכיסא. נתן, קום. בוא אליי. שלח את ידך. שלח את ידך. יפה. קח את הפרי. שים את הפרי על השולחן. טוב. שוב אל הכיסא. נתן, גע בקרקע. טוב. יעל, קומי. לכי אל החלון. שלחי את ידך. געי בחלון. טוב. פתחי את החלון. פתחי את החלון. טוב. סגרי את החלון. טוב. הביאי לי את הסוס הקטון. טוב. שובי אל הכיסא. כלב ונתן, קומו. לכו אל הדלת. געו בדלת. טוב,
גרו בקרקע. טוב, גרו בחלון. טוב, לכו אל השולחן. זה הלוח, לכו אל השולחן. יפה. הביאו לי את הכוס. הביאו לי את הכוס. טוב, שובו אל הכיסאות. מה יש לי? יש לי כוס ואבן וסוס. דבורה ורבקה ויעל, קומנה. גרנה בלוח. לכנה אל הלוח. גרנה בלוח. טוב. לכנה אל השולחן. גרנה בפרה. טוב, לכנה אל החלון. שלחנה את ידיכן. יפה. קחנה אבנים. יפה. שימנה את האבנים בקרקע לפני הלוח. בקרקע לפני הלוח. טוב מאוד. שובנה אל הכיסאות. כלב ורבקה. קומו. לכו אל השולחן. שלחו את ידיכם. קחו את הכסף ואת הזהב. הביאו לי את הכסף ואת הזהב. שובו אל הכיסאות. לי הכסף. טוב, תלמידים טובים מאוד אתם.